וואו. הסיטואציה שהוא פה, הוא לקח את כל החבל מהרש בפינה, חוזר לקיר. כן. זה לא יעזור, יש לי את החבל, מה אני אמתח? אני לא יכול, אני מותח אותו, אני זורק את זה כן, מגיע. אי אפשר. כלום לעשות, רק כשהוא מגיע למעלה, גם אין לי אותו הרבה. פרוק בתאורה, אני הבנתי שיש את היותר לך. קיצה, הוא למעלה לגמרי בטוח. אם אתה רוצה לבדוק, אתה צריך לעשות את זה הפוך. כשאתה מחובר, והוא מנתק ראנרים. אבל זה כאילו, זה עדיף אם אתה רוצה לעשות נגיד טוב בנגמר. כן, שלא יראו, עדיף לראות לך. יותר מדי שם הוא לא יכול לחזור למסור. על הראשון, בתיקה הוא יכול לחזור למסור. מטלטלת קטנה, אבל לא נורא. אני בפנים, בקצה השני, זה לא אומר, אתה יודע, נכנסתי עליו אחר כך. גם גלעד לא מהמדפסים האיטיים. הוא שלוש... לא יכולתי לתפוס אותו מרוב שהוא רץ לי. אתה לא מתאפק. מה זה? לא, אתה לא חושב את זה. אבל ראיון שלישי. סליחה. הוא הכי מהיר שראיתי. פאפה. הוא עשה פה איזה 8, אבל לא 8. אבל הוא אמר לי מראש, עכשיו אני רצתי מוכנה. כמה זה הכחול פה? תקשיב, הוא סגר אותו ב-20 שניות. כל פעם חבל. גלעד. הוא עשה, הוא מתחיל, תשמע. כן, זהו, רק תשאיר. ככה זה היה בדיוק. אני מסתכל ואני לא מבין מה ראיתי פה. לא, אתה לא מבין, אני מתייחס לי. זה לא משנה. כן, הוא סיים. אני בטוח שהוא משתמש בחורים הקטנים האלה מסוימת. אני לא יודע מה יש לו בידיים, אין לו בידיים. לא, אבל הוא חזק צורה קיצונית. הכוח, יחס כוח משקל? הוא מפזר והוא חיפש בצורה מכוערת את ה-8A בתל אביב, ואז הוא קצה מישהי מתפרת, מתחרה, עושה את זה יפה, הוא תופס זה לא טוב. אני אמרתי לו. זה לא שהוא לא הצליח, זה אומר שהוא כל כך חזק. אני חושב שהוא תופס ממש מכוער. זה לא. אבל לא. הוא מטפס יפה, אתה יונתן. מדבר איתי על הרמות הגבוהות שהוא נושא, הוא מתפוצץ עליהם, יש לו גריד מפגר. יונתן המטפס, מאוד יפה. צ'אק. צ'אק הכי טכני שראיתי במשקלים האלה. יש לי סרטון שלו, כמעט סובר את השלוש טוב, צהוב. כן, הבנתי טוב. אני צילמתי אותו, עבדנו על זה. הסתכלתי עליו בפרס. זה לא. פשוט הכל מדויק שם. היינו. אבל זה גם בסיום של צירוף דיוק. זה לא במקום אתה... היה לו איזה דרופ לי עם לצאת לאחיזה שהוא לא רואה אותו. הוא הרבה להסתכל קצת. בוא נראה איך הוא מתמודד עם השבע איפה שם. עכשיו נעשה שבאי? טוב. הוא בגובה של עמוד עכשיו. קשה לו מאוד, לא, יש פה מסלולים ששש ביטו ששניהם קשה להם מאוד. הצהוב הוא סגר אותו בששי? ריצ'י לאללה, קפיצות בשבילו. נהיה פה גם לא לדברים שלהם. ועשים לפסטר. ברופי זה דבר כאילו מותר לדבר. יש כמה קשיים משוגעים שם. מבחינת הראנרים, אמרו לי שהראנרים שם משהו, לא יודע להגיד. יש שם ראנרים לדעת שכל ראנר עולה פי כמה מזה. אם משהו טיפה מסתובב, יש לך 30 שנות בתפנים. אין לי להחזיק רק אותו. תהיה מקצועי. אתה לא מדע אבל יש לך את המזמן איתו חצי שנה. ועשת בתל אביב חצי שנה של הגזרה. עכשיו מצאים נראה לי שבשחור עכשיו חלודים. הילדים לא נסגרים, רק אני... אצבעות זה... Я здесь, заяц.
Почти упал? Нормально. Почти не считается. Ну я поздравляю нас. סליחה. סליחה. אל תפריעו לו במצלמה. הכל בסדר. אני אקום, הכל בסדר. давай, прыгай.